פרק 5 שודר. המתח גובר, העלילה מסתבכת, ואפילו הדמויות שאנחנו אוהבים כבר לא כל כך מושלמות. נמצא איתנו העיתונאי שי גולדן. שלום שי. שלום. טוב, לפני הכל, את טיריון משכו למים, סר ג'ורה נדבק באיזושהי מחלה. לאן כל זה מוביל? לגבי סר ג'ורה אני לא אשקר, הוא לא כוס התה שלי. אנחנו גם עדיין לא הבנו מה המשמעות של להפוך לאיש מאבן. ועוד דבר שלא הבנתי, הוא שאל אותו אם הוא נגע בו, איש האבן, והוא נגע בוודאות בטיריון, אז אולי גם טיריון עכשיו בסכנה להפוך לאיש אבן. בוא נשים רגע בצד איזה שרמזי הוא דמות ממש רע. אתה מצליח להתחבר לסיפור שלו? בסופו של דבר, רמזי בולטון הוא בדרכו דמות טרגית, בגלל שגם הוא מחפש בסך הכל זהות ושייכות, אבל הרוע שלו הוא כל כך שטוח, כלומר כל כך חד-ממדי, שהוא כבר מצליח להפעיל על הכל. אחת התעלומות הכי גדולות בסדרה זה מי אימא של ג'ון סנואו. למה זה מניע דרמטי כל כך גדול? אני חייב להודות שאני קצת פחות מוטרד ממי אימא של ג'ון סנואו, אני יותר מוטרד ממה יקרה לג'ון סנואו בסוף. אני לא אשקר, אני לא אופטימי. יש לי תחושה שהילד הזה, כמו כל הסטארקים, הולך גם הוא בדרך כל בשר. אני מאוד מקווה שבסוף קייטלין סטארק היא אימא של ג'ון סנואו. בפרק האחרון ראינו גבר שחושב שעומדים להוציא אותו להורג, ובמקום זה הוא מתארס עם חליסי. יכול להיות שהוא הגבר הכי מזליסט בכל שבע הממלכות? אין ספק שהוא הגבר הכי בר מזל בתולדות הטלוויזיה בכלל. אני חייב להודות גם שליבי ליבי יוצא לחליסי שצריכה לעבור ליל כלולות עם היצור הזה. אבל נראה לי שהיא נכנסה למשהו שהוא קצת מעל הממדים שלה לשלוט בעיר, כי באמת יש הבדל גדול בין לכבוש לבין לשלוט. ואם הדרך שלה לשלוט היא להתחתן עם המקל מטאטא הזה, אז אנחנו בבעיה. בוא רגע, זרוק אימור. מתי אתה חושב שטיריון יגיע למירין ויפגוש כבר את חליסי? האיחוד בין טיריון לחליסי הוא אמור להיות אחד מרגעי השיא של הסדרה, כי לראשונה המוח הכי גדול בסדרה של טיריון, והאישיות הכריזמטית, הכמעט מיתולוגית של חליסי ייפגשו, ואנחנו כולנו מקווים שזה יוליד איזושהי ברית שאולי תקדם את העלילה סוף סוף לעבר הפתרון של מי מלך שבע ממלכות, אבל בדיוק כמו שכולנו יושבים פה ומחכים לראות את בוז'י מצטרף לנתניהו בפעימה השנייה, אנחנו יושבים ומחכים לדבר הזה שיתרחש. אני מוכן לשים כסף על זה שהם ייפגשו, אבל אני לא מוכן לשים שום כסף על מה יקרה כשהם ייפגשו. טוב, אז נשאר לנו רק לחכות ולראות באיזה צבע תהיה החתמנה של חליסי. תודה, שי. תודה. נמצאת איתנו מרב שרון, עובדת סוציאלית וסקסולוגית. שלום מרב. שלום רוני. אנשים בסדרה מרגישות מאוד נוח עם העירום. נכון. את חושבת שזה יכול לגרום לנשים להרגיש יותר בנוח עם הגוף של עצמן? האמת היא שזה אחד הדברים שאני מאוד אהבתי לראות באמת בסדרה הזאת, שאנשים שם נראות מאוד בטוחות, מרגישות בטוחות עם עצמם, עם העירום שלהם, והלוואי וזה היה באמת ככה. הרבה פעמים נשים יש להם כל מיני סריטות לגבי המראה החיצוני שלהם, והלוואי והם היינו במקום אחר שנשים היום היו מרגישות הרבה יותר בנוח והרבה יותר חופשיות עם הגוף שלהם, זה היה משפיע על המיניות שלהם עם עצמם וגם עם בני הזוג שלהם. מצד שני, רוב הנשים האלה הן מתאימות לאידאל היופי, כמו שאנחנו מכירים אותו היום. אז אולי זה בעצם עושה הפוך, וזה גורם לאישה להרגיש בנוח, רק אם היא נראית כמו שצריך. מה זה נקרא אידאל היופי? יש שם אנשים שהן קצת יותר מלאות. אני לא רואה את הרזון של פעם שהיה נחשב לה יותר יפה. אני רואה שם דווקא נשים שגם קצת יותר מלאות ושופעות, וזה נראה במגמה חיובית. בסדרה יש סצנות אונס, רבות. איך זה מתכתב עם התרבות מין שלנו? רואים את זה כל הזמן שם, רואים את זה באמת הרבה. גם כשרואים את הסקס, הסקס הוא מאוד מאוד בוטה. ונשים שעברו תקיפות מיניות, או גברים שעברו תקיפות מיניות, והם רואים את הסצנות הקשות, אז זה יכול לעשות טריגרים ופלשבקים, זה יכול לעשות גם דברים לא טובים, ואת זה לא ממש רואים. תודה רבה למרב. תודה לך. עוד פרק של משחקי הכס עבר, ולמרות שזה מרגיש כמו התחלה, כבר עברנו יותר מחצי עונה. מה מצפה לנו בחמשת הפרקים הנוספים? נצטרך לחכות בסבלנות. משחקי הכס, העונה החמישית משודרת בערוץ ESO בימי שני ב-10. ניפגש בשבוע הבא בפרק נוסף של פרלמנט הכס.